והגיעך לגיל מצוות, המון הצלחה בחיים, בלימודים, עושר, בריאות, שתצליח בכדורגל, מכבי תל אביב ותמשיך הלאה, ושכל משאלות ליבך יתגשמו לטובה, אמן. רבי, אני מאחלת לך המון מזל טוב, עד 120, בריאות, עושר, שתמיד תהיה מאושר ושתגשים את החלום שלך הכי גדול, להיות שחקן בינלאומי. אנחנו הולכים איתך יד ביד לכל אורך הדרך, אוהבים אותך. קודם כל שתהיה בריא. דבר ראשון, שלא תפצע, ושתהיה שחקן הכי הכי טוב.
מאחל לרב מזל טוב, אמן שמכבי תרד ליגה. הרבה מזל טוב, שיצליח, שיגיע לאן שהוא רוצה. ושמכבי תרד ליגה. תצליח, תצליח, תצליח. לא בא בארץ, בארץ זה קטן עלינו. אנחנו מחפשים חוץ לארץ. מזל טוב לרב עד 120. עד 120, תצליח בכדורגל. מזל טוב עד 120 שנה, שיהיה לך חיים ארוכים והרבה חברים. שבעזרת השם תצליח בחיים, שיהיה לך הרבה חברים. מזל טוב, שתמשיך להיות הכי טוב שלי. בהצלחה והכל. עד 120. שמכבי תהיה אלופת אירופה. למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כי ימי השמיים אל הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית לכנף בתכלת ויהיה להם לתוכם. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. חזק וברוך אמן. יגיד ככה, ברוך שפטרני, שזה עכשיו אומר שכל מה שאתה עושה, האחריות כבר עליך. וזה משהו שהוא מחייב מאוד מאוד מאוד, אוקיי? ברוך שפטרני מעונשו של זה. חזק, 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 חזק.